עכשיו את המשחק של מכבי חיפה, יצא על המשחק מול מכבי נתניה. כולם דיברו על כך שנתניה עדיין לא נוצחה בביתה, רק בגביע פעם אחת מול מכבי חיפה, ומסתבר שנתניה בבית היא קבוצה שונה לחלוטין. במשחק הזה שידר יורם ארבל, לצידו ישב מוטי וניר. מכבי חיפה מגיעה לקופסה של נתניה כשהיא יודעת שאף קבוצה לא ניצחה כאן העונה בליגה. אבל אם חיפה רוצה לשמור על המקום הראשון שלה, אליו חזרה לפני שבוע, היא חייבת לחזור מכאן עם 3 נקודות ובלי תירוצים. ובנתניה, שם חייבים ניצחון, כדי להמשיך ולחלום על המקום הרביעי ועל אירופה. אבל כולם שם זוכרים כי ההפסד היחיד העונה פה בבית היה בגביע. למכבי חיפה. דודו עוואט מול מרטין פשקו, מכבי נתניה מול מכבי חיפה, נתניה בלבן, תוקפת שמאלה, יש עבירה ראשונה ויתרון ראשון לאדו, אבל הכדור חומק עכשיו ומגיע לז'וטאוטס כדי להוציא את ברליה להתקפה הראשונה של חיפה, כאשר קטן בצד שמאל. ברדה במרכז, נמצא גם ווליד בדיר. ובעיטה ראשונה כבר בוחנת את פשקו בעיטה של יניב קטן. ובין אתר היום עוזרו של גילי לנדאו במכבי נתניה, הקהל החיפאי שומר וזוכר לוחסת נעורים. הנה זה היה לפני פתיחת המשחק. כל שחקני חיפה עוברים ליד ובין אתר. הוא מברך אותם ומברכים אותו. בין 34 עם 9 שערים העונה במכבי נתניה לסיום קריירת המשחק שלו. גדול של זוויתי. הסירה הזו מגיעה לאוזן בקושי, אבל מגיעה. אוזן ממהר את כדור הרוחב שלו, הכדור מגיע טוב! ואדו כמעט כובש את הראשון במשחק. התקפה מהירה בכדור אחד, כל מסירה הלכה בדיוק למקום הנכון, ואדו עוצר את הכדור וגם מסתובב, אבל לא מצליח להוריד אותו למסגרת. זה כדור לאוזן. כדור טוב, ועוד ניסיון אחד של אדו, ועוד אחד עכשיו, והכדור נכנס, ב-1-0 למכבי נתניה. ישמעיל אדו כובש בסופו של דבר את מספר 6 שלו בניסיון השלישי לבעוט לשער של דודו עוואט. אחד היה לפני כמה דקות, עכשיו 2 באותה התקפה, וזה אומר הכל על ההגנה של מכבי חיפה שמשאירה את הגנאי המסוכן הזה ברחבה ונותנת לו לעשות כמעט כל מה שהוא רוצה. הנה הפעם הראשונה, יבניר. זהו, לא רק שהוא בעט, הוא גם הספיק לבקש מדני קורן שישרוק לפנדל. נכון, הסתובב ובעט והבקיע שער. אמר, אתה לא רוצה פנדל? הנה אני שם לך את זה בפנים, והכדור נכנס בדיוק לפינה. אין ניתן, ואדו עם הכדור. נעצר אצל הוואט, הכדור היה קצת חזק מדי והיה רחוק ממנו. וזו הייתה הזדמנות יוצאת מן הכלל, החלטה טובה מאוד של השופט. בדרך כלל כווננו מזדרזים להרים דגל למצבים כאלה, וכאן דודו עוואט באחד על אחד מוכיח שוב שבשטח הזה הוא היה ונשאר שוער מצוין. כן, תראה, המזל של דודו עוואט זה שהכדור יותר ברח לאדו מאשר דודו עוואט הצליח לקחת לו אותו. רגע, בדיר בינתיים מגיע לשער, ובדיר פוגע בפשקו. גם שער לא שווה פגיעה כזו. כן, אבל אתה יודע מה, אני כבר אומר לך שבדיר לא עשה את זה בכוונה. הוא רצה להקדים את פשקו. הוא רצה לכבוש גול. הוא רצה לבעוט לשער, פשקו הקדים אותו, ולכן גם הבעיטה שלו פוגעת בפשקו, ושניהם גם סופגים חבטה. ומן העבר השני, רק להשלים את המשפט, אדו חמק מצוין מהניסיון למצוא אותו בנבדל, מכיוון שאסי אברהמי כנראה חסר ניסיון ותיאום עם ההגנה שלו, לא יצא בזמן. הוא השתלט על הכדור הראשון טוב, אבל הנגיעה השנייה שלו הייתה ארוכה מדי, ולכן עוואט הצליח לקנות השער. ובינתיים עולה לשחק השוער המחליף גיא סלומון במקום מרטין פשקו. חילוף ראשון שעושה מכבי נתניה, וזהו חילוף כפוי. ובינתיים רוסו, בעמדה טובה לבעוט. צעירה טובה של השוער, יש פה נגיעת יד של בדיר, השופט לא ראה את זה וזאת תהיה קר. ניסיון ראשון של בעיטה רצינית לעבר השער של נתניה. רוסו מוצא את סלומון מוכן. טאוטס מזייף עם המסירה הראשונה שלו, זהו לוברסקי. זה כדור עכשיו לאלפסי, מחזיר אותו טוב מאוד ללוברסקי. התקפה טובה מאוד של נתניה, אם נראה גם שער. אולי עכשיו, בהקשתה הזו. האחרונה של אלפסי שמוצא את עצמו לפתע עם הכדור. כדור טוב לרוסו, מכניס את הכדור פנימה,
עוד הזדמנות עכשיו, והכדור בחוץ, זה בעיטה של ווליד בדיר, נטווח שממנו צריך לכבוש. כדור עכשיו של עדו. נעשה לפינה הרחוקה, כמעט מגיע לשם. אלפסי כמעט גנב את הכדור, ועכשיו חיפה לניסיון של מתפרצת, גלישה מצוינת של אוזן, וגם מסירה טובה. איזו התקפה יפה, רוסלן לוברסקי לנגיחה האחרונה, הרבה תשואות לאורי אוזן. ודוצל לוברסקי. פס על ידי עידן טל, וצריך להיות צעד רחם לטל. אוזן איבד. דונאה, הנה הזדמנות עכשיו, והוואט שוב יוצא מצוין אל לוברסקי. ולוקח שער. ומכבי חיפה לצער האוהדים שלה לא נראתה במחצית הראשונה כמו קבוצה שמבינה את זה, אבל עכשיו היא רוצה הרבה יותר, ונראה אם זה ילך לה גם. עכשיו נראה מה השופט מחליט כאן על המאבק הזה בין אוזן לבין ברדה. נתניה צריך מאוד להיזהר בעבירות כאלה ליד הגדר, אתה אף פעם לא יכול לדעת איזה עמוד אתה פוגש, או צלם. רק במקרה הזה דני קורא צדק, הוא נתן את העבירה לזכות יניב ברדה, ברדה. הכדור הזה כמעט נכנס. שים ללב, שים ללב. איזה מזל לגיא סלומון. היה פה כדור מצוין של רוסו, סלומון לא חישב נכון את הכדור הזה, ולמזלה של ההגנה של נתניה, גם בדיר וגם רפי כהן לא עברו מהר לכדור. עכשיו עזרה של שלח, או גמן, גמן, להגנה שלו, גמן מהקו. עכשיו בואו נראה את זה. מיכל טובה מאוד של ווליד בדיר. אריק בנאדו פתאום בצד שמאל, הכדור של ערן לוי. מעביר אותו טוב, הזדמנות! רפי כהן היה רחוק אולי 5 סנטימטר מהשוויון. אם הייתה לו בלוריצה יותר גבוהה נאמר, שים לב, הופ! מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? אתה שמת לב? זה כמו הבעיטת פתיחה בגולף. כן, זה כמו מכבי פתיחה בגולף, זה כמעט היה הול אין וואן הדבר הזה. הוואט התעשב ממש בשברי השנייה האחרון, אבל עכשיו, הנה התעמוד ללוברסקי מול השער, לוברסקי עובר וקורא 2-0! שחקני מכבי נתניה רצים אל הקהל שלהם. זה היה מהלך כדורגל מצוין. עוד אנחנו מתאוששים מהכדור הארוך הזה שזוויתי בעט על 50 מטר וכמעט כבש, צריך לומר. בר לוברסקי מקבל מסירת עומק והוא מספיק קר כדי לעשות את הסיבוב ימינה ואת הביתה שמאלה, את יפור לא יכול לעזור. והמשחק הזה גמור, מכבי חיפה תחפש את הנקודות במקום אחר. שלמה, תשמע, מקבל...